taken your opinion under advisement. Why do you struggle? אוקיי, אז מה שאפשר לראות פה בעצם זה את ההתחלה של המשחק בוולסקאיה. זה משחק שבו ניצחנו בסופו של דבר, התחלתי לשחק ווינסטון, למרות שאני לא נוגע בווינסטון כבר הרבה מאוד זמן. רואה שיש לנו סימטריה, אבל אני לא באמת הבנתי שמה שמצווים זה ללכת לצד השני. עכשיו מה שאני רוצה לעשות כווינסטון זה לנסות להשיג כמה שיותר צ'ארג'. רואה שהווינסטון שלהם ישר השיגה value מאוד מאוד גדול מהשיטה המטומטמת של הטלפורטר, שאני לא הצטרפתי אליה, ולכן זכיתי לחיות יום נוסף. אני רואה שם את הטורביון רחוק, ואני מבין שלהשיג אותו יהיה קלות, מכיוון שאין לו שום מוביליטי. אני חוזר ובודק איזה עוד אופציות יש לי לשחק בהם. אני יודע שאני רוצה להתקרב לאויבים כמה שאפשר, וגם לעשות ספייס ל-DPS שלי, שהם יוכלו להיכנס לתוכו. זה מה שממש חשוב לעשות כשחקן טנק, זה לעשות ספייס ל-DPSים שלך. צריך לפנות מקום ולדחוף את האויבים אחורה כמה שקורה. עכשיו, טריק שאפשר לעשות עם ווינסטון די בקלות זה בזמן שלוחצים שיפט להחזיק את החץ אחורה, ואז עושים בעצם קפיצה קטנה יותר, אתם יכולים לראות כמה פעמים משתמש בזה פה. במיוחד כשאני עושה ג'אגל עם האולף, ככה זה נקרא, עכשיו מחזיק מישהו בתוך הקיר. עכשיו אני רואה שאני במצב קשה ואין לי הרבה מאוד הילינג וזה מאוד מעצבן אותי. קצת מקלל בצ'אט כרגיל. ובודק איזה עוד אופציות יש לעשות, אני מנסה ללכת עם הטלפורט כמו שאר הקבוצה, כי הם משום מה לא ויתרו על הדבר הזה עדיין. הקבוצה השנייה מורידה את האש שלנו, וזה די מסוכן, ועכשיו גם את האן. אני מנסה להוריד את הסולג'ר, והצלחתי. אני מבין שיש לנו סיכוי כלשהו לנצח פה, ואני מחכה להזדמנות הנכונה להיכנס ולהפעיל את האולט שלי. אז אני נכנס, לוקח כמה דמג שאני יכול, ואז בחצה, מפעיל את האולט. אני רוצה לדחוף כמה אנשים, יותר אנשים לתוך הפינה, ואז לעשות להם ג'אגל, כמו יכול לראות פה. זה לא עושה הרבה מאוד דמג', אבל זה יכול להיות מספיק בשביל לבודד, בעיקר בשביל לבודד מטרות מהקבוצה שלהם, ואז לאפשר לקבוצה שלך להרוג אותם. אני אמשיך להילחם פה נגד הבסטיון, אבל עדיין יש להם קבוצה די מלאה. אני שם את המגן שלי למרות שעכשיו הוציאו אותי ממנו, ואני מנסה לקפוץ חזרה. אני כמעט מת וזה די מסוכן, ואני יודע שלריינג' הזה הסיגמה לא יגיע, ואני מצליח בסופו של דבר כן לברוח, ומה שהיה נראה כמו התקפה מאוד מוצלחת לא עבדה בסוף. אני בשלב הזה מתחיל להתחרפן מחוסר ההילינג בקבוצה שלי וחוסר התיאום, אבל לא נורא. נריץ קצת קדימה. בגלל מחסור בהילינג אני לא מצליח לשחק מספיק אגרסיבי בשביל ליצור את כמות הספייס שאני רוצה לעשות. בעצם ההילרים הם אלה שמאפשרים את מתן הספייס של ה-DPSים של הטנקים ל-DPSים. בלי ההילרים הטנקים לא יכולים לאפשר את ה-DPSים. ולכן בעצם לרוב מחסור בהילינג היא שורש של בעיה שיכולה להיות כבדה יותר מטנקים גרועים. או מ-DPSים גרועים. יש כל מיני שלבים בדרך שיכולים להפק. אני מנסה ישר לצלול פנימה, אני יודע שתכף יש לי את הבולט, אני ישר מפעיל אותו, אני רוצה לנצל את זה שיש לנו סיכוי לעשות דברים הולכים איך שאפשר. אני מוריד את המגן ובעזרת הבולט שלי עכשיו גם בייסיקלי ניטרלתי את האוריסה לרוב המצב הזה של הרעיון. אני לוקח את ההלטפק הזה, למרות שזה לא היה כזה נחוץ. אני עדיין מאחוריהם, מוריד את הבריגיטה, ואז הולך לסקווישי טארגט אחר, כי אין לי מה להישאר עם הסיגמה. אני לא יכול לעשות לה הרבה. עכשיו, עם ווינסטון מאוד נחוץ להשתמש הרבה במתקפות מלי, בגלל שבעצם
אתה לא עושה הרבה דמג בפני עצמו, וזה הדמג הקונסיסטנטי היחיד שאתה יכול להוסיף למחקה הרגילה שלך. עכשיו אני רואה פה שאני יכול להשיג גם את הבריגיטה, אנחנו תכף כמעט משיגים את זה, ועכשיו יש לי לוק, אז אני מביא אותו. אני משיג 3 קלים, אם זה קורה נכון, כן. יורד חזרה למטה, שזה נראה. אני חוזר לנקודה, והבריגיטה ממשיכה לחזור לפה, הם עושים סטול מאוד טוב, אבל הם מספיק טוב. עוד קפיצה קטנה בשביל להרוג את ה... בשביל לעשות עוד קצת דמג' לסולג'ר, ואנחנו לוקחים את הנקודה.